תודה שבאת. תודה ש-you have me. בואי נתחיל בעצם מההתחלה. מה הדבר הראשון שאת זוכרת על אחותך, מעיין? פעם חשבתי. התפיסה הראשונה שלי של כאילו מי זאת ומה זה היה, פתאום זה נראה לי נורא רחוק. בתור ממש קטנה זה רק כזה מתמונות, ושם אתה יודע, זה פשוט נראה כאילו, אנחנו כאילו אחיות והיינו ממש קטנות, אז כאילו יכול להיות שאז באמת היינו יותר קרובות, ואז התרחקנו, ואז שוב התקרבנו, אני לא יודעת, אבל זה מה שאני זוכרת בעצם. אני מרגישה מאוד אסירת תודה שכאילו היא אחותי. תודה רבה שבאת. אז בואו נתחיל בהתחלה. שמחה. מעיין שטראוס. מי בעיניך? ברמה האישית? לא, אני הכרתי את העבודות שלה קודם, נראה לי. את העבודה הזאת, נראה לי העבודה הראשונה שהכרתי. סדרת הצטלמויות. ואז עוד איזושהי עבודה באיזושהי תערוכה. מפגש הראשון. את הפעם הראשונה שפגשתי עם מעיין אני לא ממש זוכר, אבל באיזשהו שלב רציתי להתחיל איתה. זה אני זוכר. זהו. המפגש הראשון שלך עם מעיין שטראוס. אז תלמיד פוסטרים לא זוכר למה, לאיזשהו אירוע שארגנו, ואז הצעתי לה להשתתף, לעזור לה לעשות את התערוכה הזו, כי היא למדה אומנות וכו'. קראו לה תערוכה, אני שכבתי עם ארי ליבסקר, בסוף הייתה מתישהו ב-2001. גוררתי אצל אסף קוריאט, מכר משותף, והיא הייתה שכנה שלי מתחת, ולאט לאט התחברנו בצורה טבעית. את יכולה לספר קצת יותר על התקופה או על התהליך היכרות שלכם? שאלה נוקבת. אני לא בטוחה שיש לי את התשובה לדבר הזה, אולי רק בראי ההיסטוריה, אולי צריך לקחת כמה שנים כדי להבין על מה מדובר, אבל אתה יודע, התקופה היא תקופת הסטודנטיאלים. מפגשים מיניים חטופים, סמים. ומעיין? הכרנו כשמעיין עברה לגור בבניין שלי, בכיס, ואז מעיין נכנסה להחליף אחת מהן בדירה. ואז הכרתי אותה, כיס שהיה מאוד בארכיטקטורה, והיא הייתה די טיפולית. להביא יפה. אני זוכר שהיא נראתה לי אז מאוד צעירה. היום כשאני בן 30 ומעיין בת 28, אני מניח, הפער הזה לא נראה כזה משמעותי, אבל אז זה היה נראה מאוד... לא, כאילו זה עובד ככה. חיפשנו שותפים במקום אוהב, ומעיין הגיע עם כל המשפחה לראות את הדירה. שם זה בעצם התחיל, פעם ראשונה שנחשפת לישות שהיא מעיין שטראוס. כן, מיס סיימון. ההתקלות הראשונית שלי במעיין שטראוס הייתה שהייתי בתיכון. היה לנו ימי פעילות, ויום אחד הביאו איזה גיטריסט להעביר לנו את היום פעילות. לא קנה אותי, פשוט היה אולד סקול מדי בשבילי. ואז סיפרתי את זה למורה שלי לגיטרה, בדיוק למדתי גיטרה, אז זה. אמרתי לו, ואמר לי, מה אתה דפוק? הוא היה המורה שלי לגיטרה. אז בעצם באיזשהו רמה, אני צאצא של הנגינה של אבנר שטראוס. צאצא לשושלת שטראוס. כן, לכן אולי המשפחתיות הזאת, הייתי מאוד מוקסם. אז אני מתנצל. אבנר, אני מתנצל. מי זאת מעיין בעיניך? הדמות הציבורית? אני לא אוהב דמות ציבוריות של אנשים. בוא תספר לי קצת על האומנות של מעיין, איך אתה תופס אותה, איך אתה חווה אותה. תופס אותה כמאוד מושגית בדרך כלל. אני חושב שאת הסדרת,
כשנגיד האספקט החומרי הוא איכשהו מתאים את עצמו לסוג הדיבור שלה, נגיד, אז כשזה מתאים, כשזה עובד ביחד, אז זה הכי בצילום, וזה באמת העבודות שנראה לי שהכי אהבתי שלה ממה שאני מכיר, זאת אומרת, את העבודה שהיא מתחזה לקבעית ולמנקה במתחזה. זה העבודות שהכי דיברו אליי. היית יכול לזהות איזה סוג של התפתחות או שלא מאותן נקודות ועד למה שקורה היום? העבודה האחרונה שראיתי של מעיין, אם אני לא טועה, זה ריאליטי. אפילו שאני יודע שהיא מתכננת ועובדת על כל מיני דברים נוספים. גם אז, נגיד מהעבודה היא של להציג את פואד, זה היה במקביל לזה שהיא גם צעירה. זאת אומרת, זה היה במקביל, נאמר איזשהו מהלכים שהם יותר באמת להעמיד איזשהו חפץ מהעולם כמוצג, שמייצר מיד איזשהו נרקיסיזם מקומי, ומצד שני עבודה שבה היא בעצם מושקעת גם ברמה הייצור, נאמר, כן? זה לא משהו מובן בעולם. היא באמת שייכת לקבוצת איכות הזאת של אנשים שקורצו מאיזשהו תמהיל של כזה נתונים טבעיים איכותיים, פיזיים וכאילו מנטליים, ועם איזושהי אובר-אצ'יבריות כזאת, שגורמת להם להיות מוצלחים, וגם אני חושבת קצת דומה לי מבחינת האובר-אצ'יבריות הזאת, אז אני די שמחה. אני חושב שהיא הייתה מאוד יפה, נמצאה די מקסימה. היה בה משהו נגיש? כן, היא מאוד פתוחה כזאת, אני חושב, עם הכנות וההומור העצמי. מה, זה היה נורא מזמן. אז זה נראה לי מזמן מאוד אני יכול לומר. כן. אתה רוצה לדבר קצת על האומנות שלה? לא. אתה מכיר את סדרת האקסים? כן. מה אתה חושב על הסדרה הזאת? פחות אהבתי. למה? אני לא יודע. זה היה מעין רעיון שהיה מעניין ושהרגשתי שהוא... יכול להיות שזה גם היה מיקום, כל הצבע טרי, הייתי במעין... זה היה... הכל היה שם, הרגיש לי רע, אז יכול להיות שזה קשור לזה. מה אתה חושב על הנושא שהיא מטפלת בו, הרגע הזה שהיא מטפלת בו בסדרה הזאת? מה זה הרגע הזה? הנושא שהיא מטפלת בו. כאילו רעיון מעניין. הרגשתי משהו על זה שזה לא... שזה כאילו לא עבר, זאת אומרת שהרעיון שהבנתי אותו בהתחלה לא באמת עבר בצילומים. כמה שהם יפים. בוא, נמשיך. ביחס לעולם של מעיין? אולי ניקח צעד אחד אחורה. בסדר, בוא ניקח אותו. אני חושבת שמעיין עסוקה בלהחליף הרבה מאוד תפקידים וללבוש זהויות שונות. אבל אני חושבת שדווקא האנגל שהכי אהבתי בעבודה של מעיין היה עבודת ג'יפים שלה, הווידאו. זוכר אותו? זוכר אותו בהחלט, רוצה לתאר אותה קצת או להצביע על מה שמשך אותך בעבודה הזאת בעצם? לא. לא. זה שילוב של זה שאפשר לקחת אחות קצת כמובן מאליו, זאת אומרת, אתה לא תמיד חייב להשקיע בקשר הזה כל הזמן, כי הוא שם, אז זה מין הופך אותה לפרטנרית מושלמת לחיים כזה, באופן פרטנרית בלתי אמצעית כזה. יש איזה רגע שממש שנאת שמעיין הייתה אחותך? ששנאתי שהייתה אחותי? לא נראה לי.
לא היה רגע כאילו, ברור שהיו רגעים שכעסתי עליה או משהו, וזה היה מאוד נקודתי. אף פעם לא עברה לי המחשבה הזאת שאני לא רוצה אחות גדולה, או שאני לא רוצה אחות, שאני רוצה לבד, משהו כזה. זאת אומרת, מאוד, כאילו, נולדתי לתוך זה ותמיד, כאילו, הייתה קבלה אפילו של העניין הזה, שאפילו לא חשבתי עליה. זאת אומרת, זה מאוד טבעי, כאילו, לא, אף פעם לא שנאתי שיש אחות גדולה. אנחנו נשוב לכם מיד אחרי זה.